טיפול 3000 לאופנוע, לכוון כידון, לרוקן שמן ברקס, להחליף מסנן אוויר, לאזן מתלים, למלא נוזל קירור. אם לא נעשה טיפול תקופתי לרכב, לא נוכל לחדש את הרישיון מדי שנה. איזה מזל של הגוף לא צריך לחדש רישיון. איזה מזל. אחד היתרונות הגדולים של הרפואה הסינית הוא היכולת שלה למנוע מחלות. בספר הרפואה הפנימית של הקיסר הצהוב, קלאסיקה סינית שנכתבה בסביבות המאה הראשונה לספירה, נכתב שהטיפול במחלה פעילה שקולה השחזת החנית רגע אחרי שהקרב כבר התחיל. כבר לפני 3000 שנה הדגישו ראשוני הרופאים הסינים את חשיבות התזונה הנכונה, הפעילות הגופנית והשמירה על אורח חיים בריא. רעיון הרפואה המונעת אומץ בחום על ידי הרופאים ועל ידי מערכת הבריאות המערבית, חיסונים, בדיקות תקופתיות, תוספי תזונה, הם כולם רפואה מונעת, יופי של חבילת בסיס, האם זה מספיק? לא תמיד. עוד אחד מהיתרונות של הרפואה הסינית הוא היכולת שלה לזהות מגמות. הבחנה סינית נכונה ומדויקת, הרבה פעמים תדע לזהות חוסרים עוד לפני שהם יופיעו בתוצאות בדיקות המעבדה. רפואה מונעת, לא המודל הכי כלכלי בעולם, אם נחשוב לרגע על האינטרס של חברות התרופות, אבל מצד שני, למה שנחשוב על האינטרס של חברות התרופות?